זוהי המדוזה הקובייתית, או בשמה האנגלי, בוקס ג'ליפיש. המדוזה הקובייתית היא החיה הכי ארסית בעולם. רוב המינים של המדוזה הקובייתית, אחרי הקיצה, יערו תוך 24 שעות. למדוזה הקובייתית, בניגוד למה שהרוב חושב, יש עיניים. למעשה, יש לה 24 עיניים מיקרוסקופיות סביב הראש, וזה יוצר לה זווית ראייה של 360 מעלות. אורך הזרועות של מדוזה הקובייתית הן כ-2 עד 5 מטרים. על כל אחת מזרועותיה של מדוזה הקובייתית יש כ-0.5 מיליון מחטים זעירות המכילות ארס. המדוזה הקובייתית נפוצה בחופי אוסטרליה ודרום מזרח אסיה. ועכשיו נעבור לסרטון. מדוזה קובייתית, בניגוד למדוזות אחרות, אשר נסחפות עם הזרם, יכולה לשחות בצורה חד-כיוונית. אם כבר מדברים על החיה הארסית בעולם, בואו נדבר רגע על השני מינים הכי מסוכנים שלה. מדוזת אירוקנאג'י וצירת הים. מדוזת אירוקנאג'י היא בין היצורים הכי קטנים בעולם. היא ממש קטנה. אבל ממש, ממש, ממש קטנה. למעשה, היא בגודל של זה. טוב, ליתר דיוק, בגודל של זה. כן, גודל של ציפורן בן אדם. למעשה, היא נראית ככה. כן, זאת החיה השנייה הכי ארסית בעולם. והיא יכולה להרוג תוך שעה. ומה שהכי מפתיע במדוזה הזאת, שהזרועות שלה הן באורך מטר. מדוזת אירוקנאג'י מסוגלת לראות את הזרוע שלה, וכך להזריק ארס לתוך הטרף בלי מגע ישיר. ועכשיו נעבור לחיה הכי ארסית בעולם, צירת הים. צירת הים היא המדוזה הכי גדולה וארסית בעולם. הארס שלה גדול פי 10 ממדוזת אירוקנאג'י. הזרועות של צירת הים יכולות להגיע ל-8 מטרים. הזרקת הארס של צירת הים נחשב אחד מהתהליכים הביולוגיים המהירים ביותר, והיא תהרוג תוך 2 דקות, מה שעובר אותה לחיה הכי ארסית בעולם. והיא מצויה באוסטרליה, אבל רק באוסטרליה. רואים את הדבר השקוף הקטן הזה? זה המוח שלה. והצינורות האלה הם מערכת העצבים שלה. הרסה של צירת הים פוגע במערכת העצבים והשרירים. במידה ונעקצתם, טיפול ראשוני מומלץ הוא שטיפה של העקיצה בחומץ. לאחר פינוי לבית החולים, ייתן את הספקה של חמצן ונוגדנים שונים. אז זהו חברים, זה הכל היום. מקווים שנהנתם מהסרטון. ואל תשכחו להשאיר לייק, להירשם לערוץ ולכתוב לנו למטה בתגובות על איזה חיה תרצו ללמוד. ואנחנו נתראה בסרטון הבא.